היה צריך כל מה שאפשר לעשות, לעשות בחודשי קיץ. מדובר בכרוניקה ידועה מראש. ידוע היטב מה צריך לעשות. צריך לעשות שלושה דברים: צריך להחליט על השקעה מסיבית בבריאות, מערכת הבריאות סובלת ממחסור בתשעה מיליארד שקל בשנה, צריך להוסיף מיטות אשפוז, ודבר שלישי מה שצריך לעשות, צריך לקדם תוכנית שהאיגוד שלנו, איגוד לרפואה <coughs> תכופה, פיתח והתוכנית הזאת כבר ידועה למשרד הבריאות וצריך להתקדם. במדינת ישראל יש פחות משתי מיטות לאלף נפש. כתוצאה מכך המספר של יומי אשפוז הוא הכי נמוך שלא מוכר במדינות אחרות של OECD